שאתם בטח לא יודעת. תיכנסו לבית ספר. נכון, אתם רואים פה חור? אז בואו תסתכלו מה מכניסים כאן. יאללה. אז טוב, אני בקומה שנייה. כאן יש כמו מחק. טוב, נשים איזה... אוקיי, שמתי ילד. אני לוקחת. תרדו. הילד הגיע לקומה, אוקיי. שים כאן. תסתכלו, זה מגניב. אמיתי, שזה כאילו באמת אמיתי. וכל שניה יכולה לחבר לתלמידים שלה, כל מה איך שרוצה. ועוד שיטה, אני לא אגלה לכם עוד שיטות, אבל זו שיטה אחרונה. תעלו נראה לי לקומה שלישית. טוב, תסתכלו כאן. יש כרגע כפתור שאתם לוקחים את זה. נביא את הילד. תסתכלי, זה מגניב. וזהו, זה כל הסודות. ואם בא לכם עוד סודות בתוך